בתחילת הפרשה מסופר שאישה שיולדת זכר או נקבה לאחר ימי טהרה צריכה להביא קורבן עולה וקורבן חטאת. כבש בין שנתו לעולה ובין יונה אותו אור לחטאת. וצריך לשאול מה שייך כאן קורבן עולה, לכאורה זה לא קשור ליולדת. וגם צריך להוסיף ולשאול מה שייך כאן קורבן חטאת. הרי בדרך כלל חטאת כשמו כן הוא, זה קשור לחטא מסוים. לרוב מביאים קורבן כדי שיחפר על חטאים, ופה היולדת הפוך, עשתה מצווה, היא עשתה את רצון השם, שאמר פרו ורבו, היא שותפה לקדוש ברוך הוא בהמשך קיום העולם, בהבאת ילדים לעולם. אז מה פתאום היא צריכה להביא קורבן חטאת? מי שטעמה כן, זה אברבנאל, דון יצחק אברבנאל, היה מגדולי חכמי ספרד, בדור הגירוש, כתב הרבה ספרים, מיוחס למשפחה מיוחדת של רבנים ושרים, עד דוד המלך. הוא נולד בפורטוגל והיה שם לימים שר האוצר, לאחר שנאלץ לעזוב את פורטוגל, הגיע לספרד וגם שם היה לשר האוצר. והנה בשנת 1492 הוא ניסה להניע את המלך והמלכה מלגרש את היהודים, אבל הם לא רצו. הם אמרו לו, אתה יכול להישאר בתפקידך, נשמח מאוד, אבל הוא סירב. הוא הגיע בסופו של דבר לנפולי שבאיטליה, ושם הוא מונה להיות יועץ המלך. ושם הוא כתב סדרה של ספרים שנקראים מגדול ישועות כדי לחזק את היהודים באמונה, בגאולה ובביאת המשיח. אז דון יצחק אברבנאל שאל את השאלות האלה, והנה לעניין השאלה הראשונה, למה היולדת מביאה קורבן עולה? מבאר האברבנאל, כדי להידבק ליוצרה אשר עשה אימה להפליא בהצלתה מצער וסכנת הלידה. אם כן, קורבן עולה, מסביר האברבנאל, זה כדי לבטא את ההודעה והגעגועים לקדוש ברוך הוא אחרי שהייתה במצב מסוכן, אחרי שהייתה מנועה מלהגיע לבית המקדש. היא רוצה להגיע קרוב לקדוש ברוך הוא ולהודות לו על הנס והצלה שהוא עשה לה. הרב שמשון בן רפאל הירש מוסיף ומבאר למה דווקא עכשיו היא צריכה להביא את הקורבן הזה. מבאר הרב הירש שעכשיו שהשתחררה מכל ההשפעות הגופניות שדיכאו אותה, דיינו אחרי כל הסבל שהיא עברה במהלך ההיריון, במהלך הלידה, כל הצער שעברה עליה, דווקא עכשיו היא צריכה לחזור ולשמש בתפקיד של אמא עם כוחות רעננים, עם מרץ, עם שמחה. ולכן היא צריכה לזכור, דווקא עכשיו מביאה קורבן עולה כדי לזכור את תפקידה, כדי לעשות את זה בנאמנות ולעשות נחת רוח לקדוש ברוך הוא. אז זה מובן למה היא מביאה קורבן עולה. אבל למה היא מביאה קורבן חטאת? מה העניין חטאת לזה שהיא הביאה ברוך השם ילדה, בן או בת? הגמרא בנידה דף למד א' עמוד ב' מתארת ששאלו תלמידיו את רבי שמעון בן יוחאי, מפני מה אמרה תורה יולדת מביאה קורבן? אמר להן, בשעה שקורעת לילד קופצת ונשבעת שלא תזקק לבעלה, לפיכך אמרה תורה תביא קורבן. ככה הגמרא מבארת שמתוך הכאבים והצער, חבלי הלידה והאיסורים שעוברת האישה בשעה שהתינוק יוצא, היא אומרת עד כאן, שעל כורחה מרוב הכאבים היא נשבעת שלא תחזור להיות שוב עם בעלה. הרמב"ן מבאר שהשבועה הזאת לא ראויה להתקיים, זאת אומרת היא בעצמה לא באמת חושבת על זה, היא בעצמה זה רק נובע מהצער שיש לה והאיסורים. היא לא ראויה להתקיים השבועה הזאת, כי הרי מסתם היא אוהבת את בעלה, וודאי שהיא תרצה לחזור אליו אחרי ימי טהרה, מתי שיהיו מותרים להיות ביחד. אז באמת יש לומר שרק מחמת הצער והכאב היא אמרה את זה, והמסר שהתורה אומרת לנו, שאף על פי שהאמירה הזאת באה מתוך כל הכאבים והצער, מכל מקום יש כאן חטא שראוי לכפרה, כי התורה סוף סוף רוצה בחיים, והיא חפצה בחיים. והיא לא רוצה שמתוך המציאות הכואבת, מתוך הקשיים, אנשים יוותרו על האידיאלים ועל הערכים הנכונים. לכן, כשהיא מתקרבת לקדוש ברוך הוא, היא מביאה לפניו קורבן לבית המקדש, והיא מזכירה לעצמה שוב פעם את המעלות הנכונות שהתורה מדריכה אליהם, שראוי לפעמים גם כן למסור את הנפש עבורה. הרב יצחק קארו, התולדות יצחק, דוד של רבי יוסף קארו, הוא נולד בטולדו בשנת 1458, גם הוא חי בפורטוגל, ואחרי הגירוש הוא נדד לקושטה, שם הוא שימש כאחד מרבני העיר. הוא סובר שאפשר להסביר ולפרש אחרת. הרי הגמרא בשבת דף למד א' עמוד ב' אומרת שעל שלוש עבירות נשים מתות בשעת לידתן. ואומר הרב יצחק קארו, ושם בשעת לידתה מזכירים אבונותיה. לכן צריך כפרה לאותן עבירות שהזכירו לה.
דיינו מבאר התולדות יצחק שבזמן שהיא נמצאת באיסורים האלה, הרי שלוש עבירות נשים מתות בשעת לידתן. אז לכן בזמן הזה שיש עליה בעצם דין, מזכירים את העוונות שלה, היא נמצאת בשעת מבחן, בודקים אם, האם היא ראויה לחיות או לא חס ושלום. אז למרות שהיא יצאה זכאית בדין, אבל מכל מקום, כיוון שכבר הזכירו את כל העוונות שלה, אז הפורענות מזומנת לבוא עליה חס ושלום. לכן יצחק הפרה על כל מה שהזכירו את העבירות שלה, למרות שהסכימו בסופו של דבר שהיא תחיה. אני רוצה להביא פה רב, כיוון שלישי, רב שמסביר אחרת משתי הכיוונים שראינו עד עכשיו. הרב שמשון בן רפאל הירש מסביר למה היולדת מביאה קורבן חטאת, שהאישה בכל שלבי ההיריון והלידה היא מתעסקת בעיקר באופן אינטנסיבי בבריאות של הילד. היא מתעסקת בחיים שלו, מתעסקת בגשמיות שלו. גם לאחר שהילד יצא לאוויר העולם, האמא תדאג ותתעורר כל רגע ותחליף אותו טיטול ותניק אותו, וממש יומם ולילה תשקיע את כל כוחותיה אחרי הצד הפיזי, אחרי הטיפול הגשמי. אבל אומרת התורה, זה לא הכל. דווקא אחרי הלידה, כשהאימא עומדת להעניק ולגדל את הילד, התורה רואה לנכון לציין גם את רום העלתה המוסרית של האימא, שמעבר לדאגה הגשמית יש לה גם תפקיד חשוב של אימא ואישה בישראל. דהיינו אחרי טהרה היא צריכה לבוא לבית המקדש כדי להתעיין שוב פעם באותם ערכים נעלים שמיוחדים לאישה והם בישראל, שהיא צריכה לזכור שהעתיד של בעלה, של בניה, של הכיוון של הבית, הוא תלוי גם בה. לא רק הצד הגשמי, אלא גם המעלה הרוחנית. מה יהיה העתיד של בניה ושל כל הבית, הוא גם תלוי בה. לכן הקדוש ברוך הוא רוצה שהיא תבוא לבית המקדש ותזכור את ההרמוניה שצריכה להיות בין הטיפול הגשמי לבין הקריאת כיוון הרוחנית של הבית. היה זוג ששנים רבות לא הצליחו להביא ילדים, ואחרי הרבה שנים סוף סוף הודיעו להם שברוך השם האישה בהיריון, אבל שוט ושבר, הרופא אמר, את חייבת להפיל את הילד, אחרת הוא יהרוג אותך. האישה לקחה את הבעל לצד, אמרה לו, אתה יודע טוב מאוד שאנחנו מסרנו את הנפש בשביל להביא את הילד הזה, אני לא מוותרת עליו. אני מוכנה גם לשלם במחיר של החיים שלי כדי שהילד הזה יצא לאוויר העולם. כך היא אמרה, ובסופו של דבר כך היה. היא נפטרה בלידתה, לא עלינו, והנה אבא מגדל לבת הילד, אבל הוא לא רצה לצער אותו, אז הוא אמר לו, לאחרי שהילד גדל, הוא אמר לו, תדע שאמא נפטרה בכלל בגיל שנתיים, הוא לא רצה לצער את הילד. ברוך השם, הילד גדל, נהיה למבוגר, והוא החליט להתחתן, אבל השם מרחם לו עלינו, עם גויה. האבא לא ימי למשמע אוזניו, למרות שהוא לא היה דתי ולא מסורתי, אבל הוא לא יכול לקבל את זה. יש קו אדום. הוא אמר בחוכמה לבן שלו, בוא נלך לבית הגברות, נבשר לאמא. בדרך הוא סיפר לו את הסיפור האמיתי. הוא אמר לו שאמא מסרה את נפשה בשבילו, והיא הייתה מוכנה להקריב את עצמה בשביל שהוא יצא להעביר לעולם, ולאמא הייתה משאלה אחת. שתתחתן עם יהודיה ויהיו לה צאצאים יהודים. הילד שמע את זה, לא ידע איך לקבל את זה. בדיוק לפני שנכנסים לבית הגברות, הוא אמר לאבא, תרשה לי להיכנס לבד, אני רוצה קצת להקל את הדברים, לדבר עם אמא. הוא מגיע לבד לבית הגברות ושם הוא שופך את הלב. אחרי חצי שעה האבא דואג מה קורה. הוא מתקרב לכיוון הקבר של אמא והוא רואה שם את הילד בוכה בדמעות שליש ונשבע לאמא שלו האהובה שהוא לא התחתן ושהחלום שלה יתגשם. באותו יום הוא דאג להיפרד מאותה אישה. נשים יהודיות מוסרות את נפשם להביא חיים לעולם תוך כדי ניהול הבית ושאר המטלות שבסדר יומם, אחר כך הן ממשיכות בכך בשאר החיים כדי לגדל את הילדים במרב כוחותיהם. הן רוצות את הכי טוב בשביל הילד, הכי טוב בשביל הבעל, הכי טוב בשביל הבית. הן ממש מוסרות את נפשם ימים כלילות, והנה התורה מחנכת אותנו שנזכור שאנחנו צריכים, חייבים לשמור על ההרמוניה הזאת בין הטיפול הגשמי, בין הדאגה לכל העניינים הגשמיים שנמצאים בבית, מצד שני לקריאת כיוון הרוחנית, לדאגה של מה צופן העתיד לאבא, לילדים, בעזרת השם. שנזכה. שבת שלום.